אפס, אחד, אחד, אפס, אחד, אפס, אפס, אחד, אפס, אחד, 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 אפס, אחד, אפס, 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 אחד, אחד, אפס, אחד, אפס, אפס, אחד, אפס, אחד, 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 אפס, אחד, אפס, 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 אחד, אחד, אפס, אחד, אפס, אפס, אחד, אפס, אחד, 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 אפס, אחד, אפס, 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 אחד, אחד, אפס, אחד, אפס, אפס, אחד, אפס, אחד, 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 אפס, אחד, אפס, אפס,